המכונית עם זוג האוהבים בתוכה, שעטה אל קצה הגשר, התהפכה וצללה בנהר. הכתובת "פין" הלבינה על רקע בית הקברות. מלבן האור השרוט הבהב, וקבע. לרגע נבהלה מהחושך, כמו כשהייתה בת שמונה או תשע והתעוררה באמצע הלילה, היא ידה מגששת אחרי מתג החשמל, והמנורה לא נדלקה, והיא ידעה שהתעברה לכל החיים, אבל לא יצאה מן החדר ולא קראה לאף אחד, אלא התיישבה במיטה, ותכננה איך תלמד כתב ברייל, ואיך תגמור אוניברסיטה למרות הכל, ותכתוב ספר על חייה כמו הלן קלר, עד ששורות עיני תריס המוערכות הציצו בה בכחול כהה, מעט בהיר מן השחור שבחדר, והיא צחקה לעצמה בהקלה מהולה טיפת אכזבה.